המשימה שלנו זה להכין את סמל האולימפיאדה. בוא ניקח עיגול. יש לנו 5 עיגולים. נעשה אותם קונטרול כדי שיהיה מושלם. נקיש קונטרול דופליקט, קונטרול די, ונמקם את החדש בצורה שכזאת, ונקיש קונטרול די פעם נוספת. אני רואה שלא כל כך הייתי מיושר. ניקח את 3 החבר'ה הנחמדים האלה, ובעזרת כפתור האליינמנט, ניישר אותם לחלק העליון. עכשיו זה יותר טוב. ניקח 2 מתוכם, נקיש פלוס כדי לשכפל אותם, ונזיז אותם פחות או יותר לחלק הזה. ווואלה, הנה כאן 5 העיגולים. אבל שלא תחשבו, כאן נגמר העניין. בואו ניקח אותם קצת יותר רבים. נהדר. מדי קצת קרובים אחד לשני, ככה אני קצת מרחיק אותם. המשחק שאני רוצה לעשות כאן, בפרויקט הזה, בתרגיל הזה, זה השתלבות. קודם כל נראה לי כאן קצת עשיתי בלגן מבחינת האישור. אכן כן, גם כאן. אוקיי. אז בואו נצבע אותם בצבע, אני מדבר כמובן רק על המסגרות. אינני זוכר את הצבעים עצמם של האולימפיאדה, וזה לא קשור לא חשוב לפרויקט שלנו. אז בואו ניקח כאן סדרה של צבעים. אוקיי. עכשיו תראו, החלק המעניין שאני רוצה לעשות כאן, זה למשל שהאדום הזה כאן יבוא מתחת וכאן יבוא מעל. האם אני יכול לעשות דבר שכזה? אז מה שאני עושה, אני לוקח את העיגול, את העיגול עצמו, אני משכפל אותו, פלוס, מעלה אותו למעלה לחלק העליון, זה, כאן יש לנו את כל 2 הכפתורים, אני שם אותו הכי עליון, ואז הוא מסתיר את הכל. אבל אני רוצה להשאיר רק את הפינה הזאת, את זאת אני לא רוצה להשאיר. אי לכך, אני לוקח את הצורה הזאת שמסומנת, הולך על הקרופ, ומשאיר רק את אותו אזור שאני רוצה להשאיר. Enter. ובזה, שימו לב, עשיתי דבר יפה. לקחתי כאן את כאן זה השארתי אותו במקור, אבל כאן קיבלתי את החדש. אז זה נכנס מתוכו ויוצא מתוכו. בואו נעשה אותו דבר כאן. כאן הוא בא מלמטה, כאן הוא בא מלמעלה. לוקח את העיגול, משכפל אותו, פלוס, שם אותו למעלה, מסמן את הקרופ, מסמן את האזור הבעייתי, מקיש Enter, ווואלה. אז הנה, קיבלנו כאן הלבשה נוספת. מספר 2. למטה, למעלה. אוקיי? יש לנו כאן אולי, כאן זה למעלה, כאן זה טוב, כאן זה למטה ולמעלה, אז כאן זה צריך להיות למטה, האזור הזה. בוא נראה, באמת, הירוק הזה בכחול די דומים. בוא ניקח משהו אחר, צהוב. או. עכשיו זה נראה כאן הכחול ממש מתלבש יפה. מלמעלה, מלמטה, מלמעלה, מלמטה. בוא נראה גם את זה, נשים אותו, קודם כל, את זה עצמו, אפשר לזרוק אותו הכי למטה, אז בוא נשים אותו שיהיה תחתון, ואז כאן הוא באמת מופיע בחלק התחתון, יש לי קצת בעיה עם שני אלה, איך אני אצליח להכניס ולהשחיל ביניהם כאן, זה קצת בעייתי, אלא אם כן, ניקח אותו קצת ימינה, את הצהוב, משהו שכזה. עמיתי גם פה, קצת, אם אני אזיז כאן, יהיה לנו את הבעיה הזאת. אז כאן אני קצת בצרות, כי כבר עשינו את הפעולה, אבל אני יכול לסמן גם את זה, שיפט וגם את זה, ועכשיו אין לי בעיה לזוז ימינה, רק לא להגזים, עד כאן, כי שם חתכנו. אוקיי, אז מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רוצים שהכתום הזה ישתלב, אז כאן הוא מופיע למטה, כאן אני רוצה אותו למעלה. אי לכך, ניקח את העיגול כולו, נשכפל פעם נוספת פלוס, נשים אותו למעלה, אבל נשאיר רק את החלק הזה אמרנו. אני אקח את הקרופ, רק את החלק הזה, Enter. אז הוא מופיע כאן מלמטה, מלמעלה, מלמטה, מלמעלה. אז אני רוצה את החלק הזה למעלה, מה למדנו? אני מסמן, עושה פלוס לשכפול במקומו, שם אותו למעלה, ומשאיר רק את החלק הזה כאן. לא טוב? אז אפשר לתקן קצת, וזה בדיוק האזור שאני רוצה, Enter, וקיבלנו. יש לזה הרבה היבטים אחר כך. אני עושה את זה כאן בסמל של האולימפיאדה, אבל יש לזה הרבה מאוד שימושיות לרעיון הזה של ההלבשה. אז נראה לי עם הכתום המסודרים, כאן זה בא מלמעלה, האזור הזה היה צריך יותר למטה. בוא נזרוק אותו למטה, הכי למטה, ובוא נראה איפה אני רוצה להרים אותו.
אז כאן זה למטה, כאן זה למעלה, כאן נעשה אותו למעלה, סידרתי את שתי הפינות האלה. אז ניקח אותו, נשכפל, נשים אותו למעלה, ורק את זה נשאיר, אמרנו. הנה כאן, האזור הזה, Enter. ואכן הוא למעלה, למטה, כאן אני רוצה למעלה, באזור הזה. נתחיל כבר להיות הרבה פינות. נוגע בזה, פלוס, שם אותו למעלה, ומשאיר, אמרנו רק את זה. אני בא לכאן, כאן קצת לא טוב. קצת עדין, כי אין לי כאן יותר מדי בשר. אפשר גם... אוקיי, זה נראה טוב. אני מקווה... לא. רואים את השפיץ הקטן שכזה. Ctrl Z, פעם נוספת. אז אני רוצה לחתוך. אז הפעם אני גם אסובב טיפה את החיתוך. אוקיי. שיתים, זהו, ואז אנחנו מנצחים. Enter. הפעם אנחנו בסדר. אז מה קיבלנו כאן? למטה, למטה, למעלה, למטה, למעלה, למטה, למעלה. וזה היא למעשה הפינה האחרונה שלנו. אני רוצה שזה יהיה למעלה. מצד שני, הכתום כאן משתלב עם השני. אז יש לנו כאן איזו התנגשות קטנה, יודעים מה, אני חושב שזה מספיק יפה גם כמו שכאן. מה יש לנו כאן באזור הזה? יש פה איזו בעיה קטנה. אז הפעם בוא ננסה לפתור את הבעיה אחרת. בוא נלך למצב הזה ופשוט נגרור בצורה כזאת קצת את הצורה, והנה הרחנו אותה והכל הגיע למקום ובשלום. אז זהו, זה הפרויקט שלנו, הנושא של התלבשות אחד מתחת לשני. נראה לי גם כאן יש לנו בעיות. למטה, למעלה, זה צריך להיות למטה, המשחק הזה. או לפחות למטה, למעלה, כאן היה צריך לרדת למטה. האמת היא שלהוריד למטה קצת יותר בעייתי לי, כי מקסימום אני יכול לקחת את זה למעלה. אני תמיד יכול למעלה ולחתוך. אז בואו ניקח את זה. פעם אחרונה נעשה לו פלוס. נשים אותו בחלק העליון. ורק את הפינה הזאת אנחנו נשאיר. זה טוב, Enter. וזהו, נראה לי מנצחים. לפני שאני עושה כאן איזה טעות, ניקח את כל הסיפור שלנו, נקבץ אותו, גרופ, ובשעה טובה, אפשר עכשיו אפילו גם להקטין, אפשר לעשות, רואים כאן את כמות ההלבשות שעשינו, אני רואה שהקטנה לא אוהבת את זה, נשאיר את זה בצורה שכזאת.